ערב טוב לכולם, ברוך השם. אני תמיד אומר אשריכם שאתם באים בשעה 11 בלילה לשיעור תורה. זה לא דבר של מה בכך. יש כלל בחיים, לפום צערה אגרה, לפי גודל ההשקעה כך גודל השכר. כל דבר שיש בו השקעה יש עליו שכר גדול, דבר שכמעט ואין השקעה יש שכר קטן. לכן משתלם להתאמץ. נדבר היום על הפרשה שמגיעה, פרשת וישלח. כמובן עם קצת עניינים לימינו. כמו שאתם רואים, המצב בעולם הולך ומחמיר מיום ליום, משבוע לשבוע. המדינות מתחילות להבין שהבעיה עם האויב הטרוריסטי, המוסלמי, הערבי, תקראו לזה איך שאתם רוצים, זה לא דבר שהולך להיעלם. המצב רק ילך ויחמיר, הם מתחילים להבין את זה עכשיו. מתחילים פה לעשות פשיטות. היום פנו מנהיגים מוסלמים למעצמות בבקשה, אל תענישו את כל הערבים. אל תקשו לנו את החיים, כי כבר הם מרגישים בשבוע האחרון. מה, בכל העולם. הקשחה רצינית מאוד. גם בארץ, עם כל יום נרצחים יהודים, דם יהודי נעשה הפקר לצערנו הרב. אז גם בארץ ביטלו להם את הרישיונות עבודה. רק הצער שלי בכל הדבר הזה, שהזיכרון של הממשלה הוא קצר מאוד. איך שקצת נרגע העניין, חוזרים לשגרה כאילו לא קרה כלום. עונש צריך להיות דבר שהוא מתמשך לאורך זמן, שיהיה לו הרתעה. עונש זה לא הרתעה, שבוע ימים מבטלים רישיונות עבודה ואחרי זה חוזרים לשגרה כאילו לא קרה כלום. עונש פירוש 5 שנים אף אחד לא יעבוד, שירבו ללחם. 5 שנים, אין עבודות בארץ. מביאים, יש לא חסרים גויים להביא מהעולם שיעבדו, כל מיני סינים כאלה, תן להם את המנה העוף שלהם והם מבסוטים. לא אכפת להם, לא באו בשביל להרוג אף אחד, באים לעבוד ונגמר הסיפור. ואם הכלכלה תסבול, ומה עכשיו הכלכלה לא סובלת? גם עכשיו הכלכלה סובלת. תיירות נפגעת, כולם פוחדים לנסוע לארץ, הרבה עוזבים את הארץ, יש הרבה בחורי ישיבות עזבו את הארץ מפחד. ביום שישי רצחו שם תלמיד ישיבה אחד, מסכן, שוורץ. אתמול בערב התברר לי שאבא שלה היה בבית ספר עם אשתי, בזמן שלמדו פה ברמז, בית ספר יהודי במנהטן. הוא היה אחד הבחורים הכי נחמדים שהיו שם, כלומר האבא. ורק אתמול התברר לה שזה בן של זה שהם גדלו איתו ביחד. בן 18, הלך לחלק משהו לחיילים, מתנות, לא יודע בדיוק מה. ככה זה, דודי ירד לגנו ללקוט שושנים. הקדוש ברוך הוא מלקט איזה שושנה בין החוכים, בין הקוצים, הקוצים היבשים. 1,000,000 קוצים שווים שושנה אחת. מה זה שושנה? צדיק, בעולם של הרבה שהם אינם צדיקים. הרבה רשעים, הרבה אפיקורסים, הרבה אתאיסטים, הרבה אנשים עם מידות רעות, קנאה, תאווה, כבוד, אלימות, צרות עין, רוע, אכזריות. פתאום יש איזה צדיק, בעל מידות, נחמד, נעים הליכות, מוסר נפש. אחד כזה הולך, זה כמו 10,000 אחרים. יהודי אחד יכול להיות שווה 10,000, יכול להיות שווה גם 100,000, יכול להיות גם שווה 1,000,000. יכול להיות על המשקל שווה 1,000,000 חילונים. אחד צדיק, תלמיד חכם אמיתי, שתוכו כברו, שומר על פיו ולשונו, שומר על העיניים, מקווה כל יום, עמל התורה 16-18 שעות ביום, דבקות בקדוש ברוך הוא, תפילות מעומק הלב, חי בדלות, מלא באיסורים, דירה קטנטנה, לא, לא, אין לו כלום מהעולם הזה, אין לו שום חומריות, שום כלום. אחד כזה יכול להיות שווה 1,000,000 עמך, 1,000,000. אתם מבינים מה מדובר פה? אם אתם חושבים שאני מגזים, אני אוכיח לכם את זה בשנייה. קח את החילוני הממוצע, וחלילה לא באים לפגוע פה באף אחד. חילוני, אני גדל בקיבוץ, לא לימדו אותו מה זה תורה. כמה מצוות הוא עושה ביום, אם בכלל? 1, 2, 4, 5, סתם, על הדרך, במקרה פה ושם הוא עושה מצוות. הוא לא, לפעמים אפילו לא מתכוון, עשה מצווה, הוא לא יודע גם שזה מצווה. הוא טיווח בין 2 שרב, הוא עשה ביניהם שלום, הנה מצווה. הוא לא מבין שהוא עשה מצווה מהתורה, סתם חושב שעשה, איך אומרים, ג'סטה.
הוא לא מבין באמת שעכשיו הוא בעצם קיים מצווה מהתורה עכשיו. או, אני יודע מה, הייתה לו אפשרות להגיד איזה מילה רע על מישהו, והוא רצה להגיד, ואמר, עזוב, עדיף שנשתוק. קיים מצווה מהתורה. מישהו רצה להגיד לו משהו רע, אמר, לא רוצה לשמוע, קיים מצווה. הניח תפילין בבר מצווה, קיים מצווה. אכל כשר פה ושם. אז הוא עושה קצת מצוות, אבל כמה? כמה? אחד ביום, חמש ביום, זהו. עכשיו תיקח מיליון, קח מיליון שעושים מצווה שתיים ביום. תל אביב, דיזינגוף, גן העיר, הרצליה, אני יודע מה, כל המקומות האלה. מצווה אחת ביום הוא עושה, שניים, ארבע, לא משנה כמה. מיליון כאלה שעושים שתיים, שלוש מצוות ביום. כמה מצוות זה ביום? שתיים, שלוש מיליון מצוות, כולם ביחד. אחד שעמל בתורה 18 שעות ביום, חפץ חיים עשה את החשבון. כל דקה זה 1,000 מצוות מהתורה. כל עוד זה מצוות עשה מדאורייתא. 200 מילים בדקה, 5 אותיות למילה, זה כבר 1,000 בדאורייתא בדקה. שעה 60,000. 18 שעות, 900,000 מצוות. 900,000 מצוות רק מהלימוד. שומעים? תפילות, צדקה, חסד, יושר, שמירת העיניים. הנה לך דוגמה. מיליון אנשים שקולים כבן אדם אחד. עכשיו, אם חס וחלילה צריכה להיות טרגדיה נוראית, צונמי, לא עלינו. צונמי אחד הוריד 500,000 גויים. רעידת אדמה באיראן, 70,000 איש. כל הזמן אתה שומע על אסונות בעולם. חז וחלילה, אם נגזר עלינו כזה דבר, במקום לקחת 10,000, לוקחים צדיק אחד, כמו הילד המסכן הזה, בן 18. עוד לא התחיל את חייו. הולך לחלק לחיילים, לומד תורה בישיבה, עזב את אמריקה, מקום נוח. אבא שלו דוקטור גם, הבנתי. אשתי אמרה שבזמן שהם גמרו בית ספר, הוא הלך להיות דוקטור. היה אדם מאוד חכם, מסתם הוא רופא. אז הוא עזב משפחה בסדר, מסתם העמידה, הלך לארץ ללמוד בישיבה ולעשות חסד, לחלק לחיילים דברים. אז מה כבר יכול להיות יותר צדיק מילד כזה? אז הנה לך דוגמה לאחד כזה שלמד 10 שעות ביום, 600,000 מצוות ביום, עוד הלך עשה חסדים וכו'. הנה לך כמה הוא יכול להיות שווה 10,000 אחרים. זה החשבון, החשבון פשוט מאוד. במה האדם נמדד? בעיניים היפות שלו, בבלורית או בקוקו? או בגודל הקעקוע שיש לו בכתף, איך בודדים, איך מותקים אדם בשמיים, נותנים לו ערך. לקדוש ברוך הוא יש מכונה, כמו באיירפורט, אתה נכנס בפנים, שם ככה את הידיים, זה עושה ככה, סקן, בודק אותך כולך, מוציא כמה הערך שלך מבחינה רוחנית. נגיד, מ-0 עד 100 באחוזים, 2%, 4%, 4.2, 5.7, השמיים יודעים להעריך בן אדם. רק הקדוש ברוך הוא יודע להעריך בן אדם. אנחנו לעולם לא נדע. אנחנו רואים עכשיו אחד זקן, כובע, אני יודע מה, תרבוש, לא יודע מה, ורואים אחד קרחת, בכלל לא שייך לדעת, לא כיפה, לא ציצית, לא כלום, ומיד חושבים, או, זה בבא חשוב, וזה, איך אומרים, בדיל ויעבור. ובשמיים הקרחת הזה יותר חשוב ממנו. יותר חשוב ממנו, מה? בעיני השם הוא יותר חשוב, הוא לא גנב, הוא לא רוצח בלשון שלו אנשים, הוא לא מסכסך וממציא עליהם שקרים ועלילות, הוא לא קנאי, הוא לא סובל שמישהו אחר מצליח, הוא לא כעסן, הוא בן אדם נעים הליכות, שבת הוא גם לא יודע מה זה בכלל, הוא אפילו לא יודע שהוא מחלל שבת, נוסע, הולך, כדורגל, לא יודע מה, נוסע בשדות, לא יודע, הולך לטיולים, נוסע לבניאס, אין לו בכלל מושג שהוא עושה איזה משהו נגד השם. אז מי יותר חשוב בשמיים? הקרחת הזה הרבה יותר טוב. אבל כולם חושבים שההוא עם הזקן וזה, אז הוא חשוב. זה לא נכון, זה לא תמיד ככה. בדרך כלל זה ככה, אבל זה לא תמיד ככה. בקיצור, הקדוש ברוך הוא יודע להעריך בן אדם, הוא גם יודע את הקשיים שלו, יודע עם איזה מידות הוא נולד, יודע מאיפה הוא בא, מי היו הוריו, איזה חינוך הוא קיבל, איזה אידיאולוגיה רקובה דחפו לו. אז הוא יודע שהבן אדם הזה, למרות שהוא בא ממקום חשוך מאוד, שים לב לאן הוא הגיע. אפילו שהוא מה שנקרא דתילוני, חצי חצי. אבל ההוא שגדל, איך אומרים, בפרונוביץ' או במיר, או
אחד האיש שפורט יוסף, לא יודע איפה, כבר עם השקפה בריאה וגדל עם גדולי תורה, ובסוף רואים עליו שהוא חלאת המין האנושי במידות שלו. אז מה? בטח שזה יותר גרוע, מה? אין יותר גרוע ממנו. תזכרו מה אני אומר לכם, כשאתה רואה בן אדם, לא חשוב מי זה, לא חשוב, אפילו אומר לך את כל הגמרא בעל פה, כל הגמרא מדקלם לך בעל פה, יודע כל סעיף בשולחן ערוך, כל הרמב״ם בעל פה, ומתנהג כמו חלאת המין האנושי, בהמה, כל היום מבזה אנשים, כל היום מוריד, משפיל אותם, עליל עליהם עלילות, ממציא עליהם שקרים, חושף אותם בכל מיני מקומות כדי להלבין את פניהם. זה בן אדם עם המידות הכי מושחתות בעולם. מה זה משנה? מה הוא יודע? מה עשה? מה לא עשה? מה יעשה? זה כל שטויות. זה הכל אחיזת עיניים. המידות זה מעל הכל. השאלו את הגאון מווילנה, תיקון המידות, הוא אמר, תיקון המידות זה כל האדם. לא אמר להיות תלמיד חכם זה כל האדם. לא אמר להיות עשיר זה כל האדם. לא אמר להיות בעל חסד זה כל האדם. הכל חשוב. ודאי, מה, בלי תורה אדם שווה משהו? בלי חסד אדם שווה משהו? אבל המידות, המידות המושחתות, אם אתה לא מצליח להשתלט עליהם ו... כמו שאמר חכם בן ציון, אומר, לעקור את המידות הרעות אי אפשר. לדכא אותם עד אפס אפשר. תמיד הם בפנים. ביום שאתה תפסיק ללמוד תורה ומוסר, פתאום זה פורח מחדש. זה כמו זיהום שכל הזמן שואף לגדול. ברגע שאתה לומד ומתחזק ועושה, ולומד מוסר ונלחם בעצמך, מוריד את הגאווה, מוריד את הקנאה שלך, אתה חושב, מה אני אצא לי עם זה שאני אקנה בשני? הרי הקדוש ברוך הוא שמח ממנו. אז ממנה שאתה נלחם בתאוות הבהמיות שלך, בכל הדברים השליליים שבאת איתם לעולם, אז ממילא בשמיים מאוד מרוצים ממך, תראה איזה יופי של עבודה. הוא מטבעו קנאי, הוא נלחם בקנאה והולך לעזור לשני. חזוני שאמר לאיזה אחד שפתחו לו סופרמרקט ממול. הוא היה לו סופרמרקט, מישהו הלך בחוצפתו, פתח סופרמרקט מעבר לכביש. הוא בא לחזוני שיוציא צו נגדו, איזה מכתב שהוא לא אוכל לפתוח. אז אמר לו החזוני, למה? לך תעזור לו, תגיד לו ברוך הבא לשכונה, אם אתה צריך את הטלפונים של הספקים, כל מה שאתה צריך, אני פה לעזור. אומר לו, כבוד הרב, אני בא לפקוט לך לפרנסה שלי, ואתה אומר לי, לך תעזור למתחרה שלי, לאויב שלי. אז מה החזוני שאמר לו, מה הפרנסה באה מהסופרמרקט? הפרנסה היא באה מהשם, הסופרמרקט זה סתם אחיזת עיניים, מה? הבנת? לך תשמח, תלך לגיהודי, תעזור לו, מה? השם יראה שאתה הולך לעזור לו, סימן שאתה בוטח בו. אז מה, השם יקפח אותך? אתה בוטח בהשם והוא יכניס לך סכין בגב, מה, הוא פלסטיני? אתה נותן לו עבודה 20 שנה, בסוף מסתובב מאחורה, דוקף לך סכין בגב וצועק לך אללה ואכבר, אחרי שאכלת אותו ואת הילדים שלו 20 שנה? מה, הקדוש ברוך הוא ככה? מה אתה חושב שהוא ערבי? מה הוא? מה, הוא מחבל? שבן אדם יקריב עבורו והקדוש ברוך הוא יכניס לו סכין בגב בתמורה להגיד לו תודה רבה, טוב שהקרבת, טוב שבטחת בי, טוב שהלכת לעזור ליהודי, טוב שלא קינית, טוב שלא כעסת, טוב שלא התחלת עם לשון הרע, לך תעזור למתחרה שלך. וזה כשבאמת מה שהוא עשה זה מעשה שלא יעשה, אסור לרדת לפרנסת חברו, אסור. מה אתה פותח באותו בלוק? לך שבע בלוקים שכונה חדשה, תעשה שם סופרמרקט, דווקא פה, זה מעשה שלא יעשה, מה? יש ספר כבר בשכונה, למה אתה צריך לפתוח מספרה בלוק וחצי ממנו? תלך חצי קילומטר, שם כבר יש אנשים חדשים, יש פרנסה לכולם, יש דייג פרס מצודה כאן בכנרת, לך 100 מטר ממנו, תעמוד שם, למה אתה בא נדחף איפשהו? חסר בעולם מקומות? אף על פי כן אם כבר עשה שלא כהוגן, גם זה ניסיון בשבילך. רוצים לראות איך תגיב בשמיים. על אחת כמה וכמה, שאני תמיד נותן לכם דוגמה, כמעט כבר בזמן האחרון 10 פעמים השתמשתי בדוגמה הזאת, שיש עכשיו 2 רופאים, אחד מצליח מאוד והשני לא כל כך, או שפעם הצליח והיום ירד מהצלחתו. עכשיו זה שפחות מצליח ורואה שהרופא השני מצליח להציל חיים, השני שמציל חיים הוא עושה נחת רוח לקדוש ברוך הוא, ודאי, מציל את בניו. אז הרופא הנכשל זה שירד מגדלותו, צריך לשמוח שהרופא המתחרה מציל חיים
ועושה נחת רוח לקדוש ברוך הוא, או שצריך לבכות על זה ולהזיק לשני בכל מחיר. העיקר שהוא גם לא יצליח. מה אתם אומרים? בזה האדם נבחן, אם הוא באמת אמיתי או כולו בלוף. אם הוא הולך ומכשיל את הרופא המצליח, הוא מראה לכתחילה שכל זה שהוא בעצמו ריפה חולים, הכל היה שקר, הוא עשה את זה של הכסף ושל הכבוד, לא באמת של הציל חיים. כי אם באמת אכפת לו שמצילים חיים, אז מה אכפת לך מי יציל? אם זה אתה, לא אתה, אז יציל השכן. מה? נגיד עכשיו, אם יש שני אנשים הולכים בנהר ורואים אחד תובע, ואחד עכשיו עם חליפה של 10,000 דולר, הוא לא יכול לקפוץ לנהר, לא, תלך לו החליפה. אז הוא אומר לחבר שלו, תקפוץ אתה. מה זה משנה מי יציל, אני או אתה? העיקר נציל את היהודי שלא יטבע, לא? אז עכשיו תאר לך לא רק שהוא לא מציל, כי הוא לא יכול כרגע להציל, הוא גם תופס את ההוא שלא יקפוץ. בכל מחיר, עד שההוא תובע ומת. אז אחד כזה, הוא בעצמו רוצח, מה? מבינים מה אני אומר או לא? זה מידות, זה הכל עניין של מידות. ארוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. הכל זה עניין של מידות. מי שיעבוד על המידות שלו, ישמור על פיו, ישמור על עיניו, ישמור על לשונו, ישמור על ענווה, יפסיק לזלזל באנשים, יפסיק להוציא להם כל מיני עלילות וסיפורים, ויספר עליהם דברים שלא היו ולא נבראו, ביודעין שאתה משקר, איך אתה לא פוחד מיום הדין? הרי יום אחד צריך לשלם על הכל, מה? אתה לא פוחד, מה? בעבודה אתה מכשיל את החבר שלך, אתה מספר לבוס עליו סיפורים, רוצה שיפטרו אותו כדי שיקדמו אותך, לפעמים זה נראה שזה עובד. סוף גנב לתליה, מה? אתה לא יודע שבסוף ידונו אותך. איך כתוב שם בפרקי אבות על הגולגולת שצפה על המים? יש גולגולת, הגולגולת הזאת, כל דבר זה גלגל חוזר. אתה גרמת למישהו ככה, עכשיו גרמו לך ככה. ככה זה העולם. גלגל חוזר. אנחנו רואים בפרשה שלנו, כרגיל, הסיפור של יעקב ועשיו. שבוע שעבר היה פרשת ויצא, יצא ג'ונתן פולארד. פרשת ויצא יצא מן הכלא. כל דבר בעולם מתקשר בישיר או בעקיפין לתורה, תמיד. עכשיו אנחנו מדברים על יעקב ועשיו. מה הסיפור של יעקב ועשיו? הסברתי לכם בשבוע שעבר, כל הסיפור של יעקב ועשיו יש לו כמה רבדים. רבד אחד זה הסיפור הרגיל של ההיסטוריה. העם היהודי והגויים האנטישמיים, הנאצים והמלאק וכולם, ממי יצאו מאותה בטן? להראות לך שרוע, רוע זה לא עניין של DNA, מאותו אמא יצאו. יעקב הצדיק ועשיו הרשע, אותו DNA. אם היום היו עושים DNA, בדיוק אותו דבר ה-DNA שלהם היה, אולי עם שינויים קלים. רואים שזה אותה משפחה. יצאו מאותו אמא. אחד רוצח, עבודה זרה, כל מיני, השם ירחם, והשני בכלל בכיוון השני. ולא רק זה, זה עניין אחד. דבר שני, פה יש את הסוד של כל החיים, המלחמה בין הגוף לנשמה. יעקב זה הנשמה, עשיו זה הגוף. זה הגוף, שים לב, עשיו מתאווה כל הזמן לדברים של גוף. יעקב זה הכל, כל יעקב. הידיים ידי עשיו, עולם העשייה, כל הגוף הזה, כל הזמן רוצה את העולם הזה, רוצה הב, הב, הב. והנשמה זה הכל הפוך. מה זה הכל? כל זה הנשמה, מה זה כל? תורה. כל תורה. כל המלחמה בין יעקב לעשיו, בעצם מי שינצח את המלחמה ביניהם, אם יעקב ינצח, הנשמה ניצחה. יצאת מהעולם הזה צדיק. אם עשיו ינצח, הנשמה הודחה. הפסידה. הפרשה מתחילה, יעקב שולח מלאכים. מלאכים שפגש אותם במחניים. על איזה מלאכים מדובר? יש כאן שתי אפשרויות. או שמדובר במלאכים, הכוונה אנשים. מלאך זה הכוונה שליח. זה פירוש המילה מלאך. אז מה זה שליח? זה יכול להיות שזה אדם. לפעמים זה מלאך ממש, מלאך רוחני, בלי גוף. לא רואים אותו בעין רגילה. רק אנשים יחידי סגולה יכולים לראות מלאך. למשל, בלק שלח מלאכים לבלעם. איזה מלאכים הוא שלח לו? אנשים, סתם גויים. חיילים, פרשים, משתמשים במילה מלאכים. פה רש"י מחדד מלאכים ממש.
לא אנשים, יעקב היה יכול לשאול מלאכים, לשלוח מלאכים, אבל הוא שולח, הוא יכול לשלוח אנשים, אבל הוא שולח דווקא מלאכים, מלאכים משמיים שבאים לקראתו. מי עוד בא לו מלאכים? ממש מלאכים לעזור לו. מלאכים, אגר. אגר עם ישמעאל נזרקה מהבית של שרה. שומעים? מיכאל, אתה פה? שומע, כן. לא, אני רואה שאתה שומע, כן. אז אגר באו למלאכים. זה מה ששרבי שמעון בר יוחאי בכה, אומר לי בא השד הזה בן תמליון לעזור לי, שד, והשפחה של הסבא שלי אברהם אבינו באו למלאכים. תראו את ההבדלים של הדורות. בכל אופן, רש"י אומר מלאכים ממש, זה החידוש, אחרת זה היה סתם אנשים. מה אנחנו לומדים מהסיפור פה? קודם כל, איך עושים מלחמה? בית ספר למלחמה פה. שלושה עניינים. יש לך עכשיו אויב מאיים עליך, מרכז צבא. אנחנו כבר, עם ישראל, לצערנו הרב, מלומד בניסיונות כאלו. יש לך אויב מרכז צבא על הגבול, מצעיר שהוא ישחט אותך בקרוב. מביא מטוסים, מביא טנקים, מביא חיילים, גיוס מילואים. כל יום עומד להיות משהו. איך מתמודדים עם זה? הנה בית ספר מהתורה. דבר ראשון, תפעיל את המרגלים. שיתנו לך תמונת מצב מה הולך, חייב שיהיה לך מרגלים. יעקב שולח לרגל לראות איך, מה, איפה עשיו, מה קורה, הוא עצבני, לא עצבני, הוא בא לקראתי, הוא עומד במקום, כמה אנשים יש איתו. צריך להתכונן למלחמה. זה דבר ראשון. דבר שני, טקטיקה. טקטיקה צבאית בשדה הקרב. הוא מחלק את המחנה לשניים. חלק אחד פה, חלק איזה קילומטר אחרי. תכף נראה מה זה בכלל עוזר, הדבר הזה. החלק השלישי, הוא שולח לו מתנות. מה הבעיה? אתם רוצים קצת כסף? בואו נתפשר, בואו נגיע להסדר. אנחנו גם מציעים לכם שלום, בדרכי שלום. נסיים את המתיחות בדרכי שלום. זאת אומרת, דיפלומטיה. שליחים, מדברים, בואו נעשה שלום. כמו דרום קוריאה וצפון קוריאה. כמעט מחקו אחד את השניים באטום. השבוע החליטו לשבת לשיחות שלום. פתאום עוד שבועיים שלוש, תשמע, הם התאחדו. כמו גרמניה המערבית, גרמניה המזרחית, נהיו מדינה אחת. אף על פי שהאידיאולוגיה שלהם היא הפוכה לגמרי. מזרח גרמניה, אלה רוסים, אלה כמו רוסים, קומוניסטים. וממערב גרמניה, ההפך של הקומוניסטים. זה ממש כמו צפון קוריאה ודרום קוריאה. זה אין מה בכלל, אין דבר משותף ביניהם בכלל. אבל הנה, נפל הקומוניזם. מה זה מזרח גרמניה? אין להם כבר כלום. זה, אין קומוניזם, התמוטט. נפלה חומת ברלין, התאחדו למדינה אחרת. עכשיו אלה צפון קוריאה, דרום קוריאה, פתאום עוד פעם יהיו מדינה, התחילו לעבור אחד מהשני, יהפכו למדינה אחת. עוד 50 שנה, אף אחד בכלל לא ידע שהיה פעם צפון קוריאה, דרום קוריאה, אתה לא יכול לדעת. או שבסוף אחד ישמיע את השני, גם זה יכול להיות. פתאום עשו דיפלומטיה ויושבים ושותים קפה ביחד, וכבר לא רוצים, אין כבר יותר איומים, נשמיד אתכם, נזרוק עליכם אטום, נגמר. אז יעקב שולח מרגלים לבדוק את המצב. תנו לנו תמונת מצב. זה לא כמו היה היום ששולחים לך בטלפון עכשיו תמונות. מצלם כמה טנקים, כמה זה, שולח לך איזה אימייל מוצפן. צריכים עכשיו ללכת ולחזור גם, לתת חוות דעת. גם פרעה שלח מרגלים. ביציאת מצרים, איך פרעה ידע שהעם ברח? הרי אמרו לו, אנחנו נחזור עוד שלושה ימים. שלח עליהם ליווי. תעקבו אחריהם מקילומטר. תראו, עוד שלושה ימים הם ממשיכים בכיוון הצפון, או שחוזרים חזרה לדרום, למצרים. איך שאתם רואים שהם ממשיכים, סימן שהם רמאים, הם לא חוזרים. מהר תחזרו עם הסוסים, אנחנו כבר מוכנים פה. מרגלים, זה סוד המצרים. אם אין לך מרגלים טובים, אתה לא יכול לנצח בשדה אויב. אתה חייב מרגלים. כל המלחמות הוכרעו על ידי מרגלים, שנתנו אינפורמציה. למשל, אנחנו בדור הזה לא מצליחים במלחמות שלנו. לא ניצחנו לנצח אף מלחמה. ממלחמת ששת הימים, אף מלחמה לא ניצחנו. למה? אין לנו מודיעין טוב. המודיעין שלנו בתוך הארץ הוא בסדר. יש לנו כל מיני ערבים, מושתלים, כל מיני משוחדים. הם נותנים אינפורמציה. לכן הגל הזה של הטרור, אין לנו איתו הצלחה. כי זה אנשים יחידים עושים את זה.
הערבים קלטו שיש חוליות וכאלה, הם תמיד נתפסים. הם לא מצליחים להוציא אף פיגוע כמעט לאור. מה עשו? אין יותר דיבורים. כל מי שרוצה לתפוס יוזמה, יקח סכין, תדקור. סבא מכונית, תפגע בה, לא צריך ארגון. לא חמאס, לא ג'יהאד, לא צריך כלום. סתם כל ערבי שאכפת לו מעלה ורוצה להרוג יהודים, ייקח על עצמו יוזמה, מודיעים את זה בחדשות ונגמר הסיפור. אין לנו מודיעין על כזה דבר. כל עכשיו אחד שהולך ברחוב, זה פצצה מתקתקת. זה בכלל נס ש23 הרוגים יש לנו בחודשיים. גם שהשם מכה בנו זה בשיא הרחמים. בשיא הרחמים, פיגוע אחד צרפת, 150 הרוגים. פיגוע אחד של כמה דקות. ואצלנו השם ירחם עשרות פיגועים, 23 הרוגים. וגם לא כולם היו יהודים גם. אז אם תספור את היהודים פחות מ-20, בחודשיים, זה נס. שמעת דקו פלסטיני, איך הפלסטיני דקה פלסטיני. זה העניין. תראה, עד היום הם חיפשו כאלה עם כיפות. למה הם מתקיפים כאלה עם כיפות? הם יודעים שזה על בטוח יהודי, אבל למה משמיים מרשים כזה דבר? הקדוש ברוך הוא מראה לדתיים ולחרדים, אני לא מרוצה ממכם. אתם הטרגט, אתם המטרה. מספיק כבר עם הלשון הרע, מספיק כבר עם הפילוגים, העולם החרדי הוא מפולג יותר ממה שהיה אי פעם. לא רק הספרדי, גם האשכנזי נהיה בו פילוג נוראי מה שקורה שם. פילוג נוראי, מבזים שם את גדולי הדור, היום הוציאו מכתב נגד הרב שטיינמן, הצדיק הגדול, צדיק יסוד עולם, בן 102, חי בדלות, בעמל התורה, כל חייו אמונה ויראה ויושר ו... עוד לא נזכה יותר לראות כאלה אנשים בעולם, זהו זה, זה השרידים האחרונים של הדורות הקודמים. לא נשארו עוד הרבה כאלה בעולם, אולי 10 כאלה יש, כולם מעל גיל 90. מי יכול לדבר נגד כזה בן אדם? מי? פרסמו נגדו מכתב נוראי כאילו שהוא חלילה נפטר והלוויה שלו יוצאת והם שמחים. אתה מאמין? ומי פרסם את זה? אנשים עם כיפות וזקן. אז איך לא התקרו דתיים? אני שואל אתכם. אם הגענו לכזה שפל, אם הגענו לכזה שפל שאנשים באים, משתמשים באינטרנט הזה עם כל התומעה של העולם הזה ומה שהולך פה היום, כדי לרמוס ולהמציא עלילות על רבנים ולעשות עליהם סרטונים ביוטיוב ולהרוס להם את החיים ולפגוע להם בבריאות, בפרנסה, במוסדות שלהם, בהצלחה שלהם, בזיכוי הרבים שלהם. מה אתה עוד רוצה? מה? אז למה שהשם לא ישלח מחבלים אלינו? הבנתם מה קורה פה? הפילוג הנוראי הזה של כמו כוח ועדתו, יש לו מחיר. זה לא נגמר בשלום עלייך נפשי. יש מחיר לשלם. יש מצב שזה מגיע, שזה נקרא הקדיש את השאה. מתמלה החבית, מתמלה. כשזה מגיע לטופ, מה קורה? מתחיל להישפך, ואז מתחילים להפסיד. כל עוד זה לא נשפך, עוד לא מפסידים. נכון, המצב הוא לא טוב, אבל עדיין המים הם בחבית. עד שמגיעים לטופ, מתחיל להישפך, מתחילים להפסיד כסף כל רגע. במקרה שלנו זה חיים, לא כסף. גם כסף מפסידים, אבל מי אכפת לו עכשיו על כסף? על זה שנהרגים אנשים, על זה שכולם חיים בפחד, על זה שהמצב נוראי. אז כלל ראשון, ריגול. כלל שני, טקטיקה מלחמתית. להכניס את הציבור למקלטים, לא להכניס אותם למקלטים. Business as usual, לא business as usual. אחד הטקטיקות למשל, להגיד לכל התושבים, מי שיכול לקחת מטוס, לנסוע עכשיו, אני יודע מה, לניו זינלנד, לפנמה, לחודש ימים, שיצא מהארץ. מי יעשה כזה דבר? פשוט מאוד, עוד מעט הולכים לראות עלינו הרבה טילים. כמה שפחות אזרחים בארץ, ככה פחות הרוגים יהיו. לו יצויר שהממשלה יכולה הייתה לשלוח את כל העם לחוץ לארץ, לחופשה. יישארו רק החיילים. בטח שהיו מעדיפים. חודש הפסקה, אין מה לדאוג. אין לחץ, כי למה, ממה הם רועדים, ראשי השלטון? שיפגע איזה טיל בבניין ויהיו 50 הרוגים, והמלחמה נגמרה עוד לפני שהיא התחילה, כי דעת הקהל יתחילו ללחוץ, ואתה לא יכול לעשות שום דבר. תדעו לכם, אני בכלל לא מבין עד היום מתי הממשלה הגיבה, רק שהיו הרוגים. ואם היה ניסיון להרוג 20 ולא הצליחו, זה לא מספיק טוב בשביל להגיב? רק שממש יש הרוגים מגיבים? אז יעקב אומר לך,
טקטיקה מלחמתית. דבר שלישי, פיוס. דיפלומטיה. ניסו דיפלומטיה, ניסו טקטיקה, מסדרים פה, מתגוננים, עושים כל מיני טריקים, וריגול. שלח לנו אינפורמציה. דבר ראשון, המלאכים הולכים לעשיו, הם חוזרים ליעקב להודיע לו, לא רק שעשיו עוד עצבני עליך מאז, שגנבת לו את הבכורה וקיבלת את הברכות לפניו, כמה זמן עבר? אתם יודעים כמה זמן עבר? כמה שנים עברו? 34. למה 34? 20 שנה הוא היה בבית לבן. 14 שנה בבית... בישיבת שם ועבר. ויש עוד שנתיים פה. גם עכשיו יש עוד שנתיים פה. בקיצור, 36 שנה פה, שהוא לא ראה את אח שלו. איך אפשר עוד לסנות בן אדם אחרי 36 שנה? הוא בא אליו, אומרים לו לא רק שהוא כועס, הוא בא עם 400 חיילים, שכירי חרב, לגמור אותך. אז אני שואל אתכם שאלה, יעקב, והעירה יעקב מאוד, יעקב נלחץ מאוד, אבל אני לא מבין. הרי הקדוש ברוך הוא אמר ליעקב שבוע שעבר בפרשה, שאני אשמור עליך, אני אביא אותך לבית אביך, אני אתן לך בגד ללבוש, אני אתן לך אוכל לאכול, אני... אשמור עליך מאויביך, נתן לו רשימה שלמה של הבטחות, וזה לא אובמה. אנחנו ניתן לכם סיוע צבאי. 5 דקות אחרי דחף למוברק סכין בלב, למרות ההסכם ברית שהיה ביניהם. זה לא, מה, אתה יכול לסמוך על... הקדוש ברוך הוא בעצמו, זה לא איזה בבא הבטיח לך משהו שאתה עדיין דואג. אולי הבבא טעה. אבל אם הקדוש ברוך הוא הבטיח לך שאני שומר עליך, אני אישית שומר עליך, אני אביא אותך לארץ, מה השם שקרן? אז למה יעקב פחד? אני לא מבין. חשבתם על זה? מה הולך פה? אז יעקב, יש לזה כמה תשובות לשאלה הזאת, זה לא שאלה פשוטה בכלל. אני אומר תשובה, אחר כך אני אגיד את התשובה המקובלת, ואתם תגידו לי איזה מהתשובות יותר משכנעת אתכם. התשובה שאני אומר לכם הוא, יש כזה דבר בעולם שזה נקרא תגובה טבעית של אדם. מה פירוש? זה בכלל לא בחירה שלך, הגוף מגיב לבד. אינסטינקט, טוב מאוד, אינסטינקט. תגובה לא רצונית, מה פירוש? משה רבנו נשלח על ידי השם לפרעה, אומר לו, הקדוש ברוך הוא, תדאג, אני אגן עליך, אתה תוציא את כל העם ממצרים, אני למען רבות מופתי בארץ מצרים. תסתכלו בפרשת בו, כל ההבטחות. משה מגיע לפרעה, זורק לו את המקל על הרצפה, נהפך לנחש. מה כתוב? וינוס משה מפניו. ברח. הלך כמה צעדים אחורה. מה עכשיו? מה, משה לא יודע שהשם שומר עליו? מה, הוא לא יודע שעוד מעט הוא יוציא את העם ממצרים? אז מה יש לו לפחד מהנחש? לכאורה צריך לתפוס את הנחש, לתת לו איזה שתי סתירות, אל תזוז. עד רבה, אם אתה בוטח והשם, אתה פוחד מהנחש, לא? אמא שהבטיח לך את השנה הבאה כבר תהיה מחוץ למצרים עם כל העם במדבר, קבל תורה. מה יש לך לפחד מהנחש? עד רבה, היית תופס את הקוברה, בוא חמודי. מה יש לפחד? אז הוא כולם מסתכלים, מה אתה משוגע? מה אתה עושה? מגחך, מה יש לי לפחד? אני עם הקדוש ברוך הוא. עד רבה, הקידוש השם היה פי 10 יותר. אלא מה? תגובה לא רצונית. ראית נחש, אוטומטית אתה נבעל. רק מה? עכשיו מתחיל הניסיון של האמונה. זה שנרתעת מהנחש, זה טבעי לחלוטין, אז זה השם לא מקפיד. אבל עכשיו שהתעשתת, רגע, מה אני עושה? השם הבטיח לי. אז מה אתה אמור לעשות? אין יותר פחד. פה יעקב שומע מהמלאכים, עשיו בדרך עם צבא כבד, חץ וקשת, חרבות, סוסים. איכשהו שמע את זה, נכנס ללחץ, פאניקה. עלה לו חום הגוף, הדופק, מתח. אבל אחרי 2 דקות, טוב, יש לי את ההבטחה של השם, אין מה לדאוג. עכשיו הוא מתחיל להתכונן למלחמה. יכול גם היה לברוח. מהר, בוא נלך נברח, נתחבא באיזה מקום. איפה הוא יודע מה יש לו עכשיו לוויין לסב? הוא מסתכל עכשיו בלוויין, איפה המחנה של יעקב? מאיפה הוא יודע איך למצוא אותו עכשיו? אסף בדרך, נברח ימינה, בוא נברח 20 קילומטר לשם, איפה הוא ידע איפה אנחנו? יכול יעקב היה לברוח, אבל עדיין הוא בא לקראתו למלחמה. אז רואים שהוא לא באמת פחד,
סתם תגובה לא רצונית, אינסטינקט. אבל זה התשובה שלי. מה נעשה שחזל לא אמרו ככה? חזל לא אומרים אחרת. מה אומרים חזל? מה אומרים? שהוא פחד שנגמרו לו הזכויות. יש שאלה בפרשה שעברה, בפרשת ויצא, שיעקב חלם את החלום, מלאכים עולים ויורדים בסולם, אז אחרי שהקדוש ברוך הוא הבטיח לו את כל ההבטחות בחלום, הוא פתאום אומר, אתם אסור לכם לשבת אחד ליד השני, אתם מפריעים לי, אכילה. אתם שומעים, אז הוא אומר להם יעקב, אז יעקב חולם עכשיו מלאכים עולים ויורדים, והקדוש ברוך הוא מבטיח לו עכשיו הבטחות. איך שיעקב מתעורר הוא נודר נדר. הוא נודר נדר, מה הנדר? אם תיתן לי בגד ללבוש, אוכל לאכול ותביא אותי לבית אבי, אבל זה בדיוק מה שהבטחתי לך לפני 5 דקות. מה עכשיו אתה עושה נדרים? עשרה עשרנו לך, כל מה שתיתן לי עשרה עשרנו לך. אבל זה כבר, הבטיחו לך את הכמה, הצ'ק כבר ביד. אם תיתן לי את הכסף, אני אתן לך קומישן. מה קומישן? כבר הצ'ק ביד שלך כבר, מה אתה דואג? אלא אומרים חז"ל, פחד יעקב שיגרום החטא. מי אמר שמה שהשם הבטיח להתקיים, אולי אני אעשה איזה עבירה ויפסיד את הזכויות. זה על הנדר. עכשיו זה עניין אחר, אז כבר לא מדברים על הנדר, הנדר עבר כבר. תכף נראה מה קרה עם הנדר הזה, תכף נראה משהו מבהיל, נורא והיום. נורא והיום, התוצאות של הנדר, כמה מסוכן לנדור נדרים. לפני שנתקרב לנדר עכשיו, עכשיו יש עניין אחר לגמרי. עכשיו יעקב, החשש שלו מעשיו, העירה יעקב מאוד, מה אומרים? אומר השם כבר נתן לי. הרי מה קרה? כשאני הייתי, בא אליי אליפז, עשיו כבר אז רצה להרוג אותי, שלח את הבן שלו אליפז להרוג אותי. אבל אליפז למזלי היה תלמיד שלי, לימדתי אותו. לא נעים לו להרוג את הרב שלו, אז הוא קלו עכשיו בין אביו לבין רבו. אז אליפז שואל אותו, תגיד לי הלכה, איך אני אצא לידי חובת שניכם? גם אני אקיים את דברי אבי וגם את דברי רבי. זה יעקב אמר לו, הנה יש פרצה בחוק, אתה לא חייב להרוג אותי. קח את כל מה שיש לי, תשאיר אותי בכלום, אני חשוב כמת. קיימת את צו אביך, ובאמת, אני נשאר, כאילו הרקת אותי. אז הוא השאיר אותו עם תחתונים, זהו. לקח לו אפילו את הבגדים, לא היה לו מה ללבוש. מה הוא עשה? נכנס למים. נכנס בנחל שם. עכשיו, תאר לך איזה מצב ביש. היית עשיר, לקח לך התלמיד שגידלת, לימדת אותו תורה, בא, ניקה אותך מכל הכסף, כל הגמלים, הסוסים, הבגדים, כל מה שהיה לך. השאיר אותך עם זוג תחתונים בתוך האגם שם, אני יודע באיזה אגם, אחולה, לא יודע איפה. אתה לבד שם עכשיו, אתה לא יכול לצאת מהמים אפילו, בושות, מה? מזל, לא היה אינטרנט וצלמים. היו מיד מגיעים כולם לצלם. אז עכשיו הוא תקוע בתוך המים, הוא בוכה לקדוש ברוך הוא. והגעתי למצב אפס, אין לי כלום. מה השם? פתאום רואה גופה של חייל גוי צפה. חייל גוי. איזה עיראקי עם מדים מנומרים, הוריד לו את המדים, את המגפיים של סדאם חוסיין, שם על הרגליים, יאללה, יעקב עכשיו לבוש כאיזה חייל עיראקי, או חייל, אני יודע מה, סורי, או איזה מרינס. ככה איכשהו, הוא הולך לשידוך שלו עם רחל. לאן הוא הלך? הוא בא ללבן, לבן שמע מרחל שיצא עם הצון, שבא איזה המשפחה, בן של יצחק, הרי מה, כבר אברהם שלח את אליעזר, אליעזר בא עם 10 גמלים, הביא את הלימוזינה, הביא את הרולס רויס, הביא מסעית מלמוות מלאה בבשמים, צעצועים, בגדים לילדים, מה שאתה רוצה, הביא להם את כל מייסיס. אז זה לבן שמע, וואו, עוד פעם הגיעה משלחת, רץ מהר, חבק, נשק, מה, מי אתה, יעקב? אבל מסכן, תפרן, אין לו כלום. למה? לקחו לו הכל, עכשיו הוא בא בחמדים של חייל גוי. אין לו כלום, אין. ככה הוא בא אליו. לא סתם הוא נהיה רועי צאן שלו, מה, אם הוא היה עשיר, הוא היה נהפך לרועי צאן? איזה עשיר יסכים עכשיו להפוך לעבד של מישהו? בוא תהיה, תעבוד עכשיו בשבילה 7 שנים, בשבילה 7 שנים, עוד 6 שנים בשביל הצון. אלא מה, אחרי 20 שנה, שהוא יצא משם, אז הוא כבר יצא ברכוש כבד עם הטריק שעשה עם המקלות. אז עכשיו יש לו כבר הרבה כבשים, הוא התעשר, ברוך השם חזר, עלה חזרה. האחים רייכמן, עלו, עלו, עלו,
נהיו אימפריה של נדלן, התמוטטו, עלו חזרה ברוך השם. זה קורה הרבה בחיים. כאשר אנחנו מנסה את האדם, משפיל אותו עד אפר, לראות איך הוא התמודד. הוא עומד בניסיונות, ככה איזה שנה, שנתיים, מעלה אותו יותר מה שהיה קודם. אפילו דונלד טראמפ, המיליארדר, שאומרים שהוא שווה 9 מיליארד דולר, היה תקופה שהיה בפשיטת רגל, היה לו מלון טאג' מעל מיליארד דולר אז, לבנות אותו, היה כמו ארמון של שכים, יותר אפילו. בסוף הוא הפסיד אותו. הוא היה במצב קשה, פתאום הלך חזרה, בנה את כל המגדלים האלה במנהטן שם, בווסט סייד, הרוויח מיליארדים של דולר, היה כבר על הקרשים, קרה, זה קורה הרבה, בביזנס הרבה פעמים אדם יכול להתמודד. מה ההבדל? שאדם פשוט מתמוטט, קשה לו לקום. שאדם עם שם גדול מתמוטט, הבנקים סולחים לו מהר. יאללה, נמחק לך 400 מיליון, נמחק לך 600 מיליון, כי הבנקים מחפשים איפה להשקיע את הכסף, הוא היחיד שיודע לבנות, יזם, נותנים לו צ'אנס שני. אבל אדם פשוט, מי נותן לו צ'אנס שני? הוא מפסיד את הבית שלו ברחוב. ואחד ההסברים, כן. בכל אופן, נחזור לעניין. אז עכשיו יעקב, הוא כן עשיר. אבל כשהוא בא לשם, תארה לך שאתה עכשיו בא לשידוך עם מדי צהל. באת לשידוך, מביאים לך עכשיו בחורה מבית יעקב, אני בנחל חרדי. קומתה פה. אתה בא עם הגרימה הזה, עכשיו אתה לוקח אותה לאכול איזה חביתה במצדה עם המדים. מה הסיכוי שהשידוך שלך יצליח? אבל הנה, שהשם רוצה משהו, לא רק הצליח, שתיים הוא השתדר. גם לאה, גם רחל. טוב, למה אני מספר לכם את כל זה? עכשיו הוא שולח לעשיו מתנות, כבשים, עיזים, גמלים, פרות, שברים, כל מיני, כל קבוצה עם שליח אחר. לא, אל תערבבו. שזה יראה הרבה, הנה, נגיד כך וכך כבשים, כך וכך עיזים, כך וכך גמלים, קבוצה אחרי קבוצה. דבר שני, הוא מחלק את המשלחת לשניים. תגידו לי בבקשה, מה זה, מה פה הטקטיקה? אם יש לך עכשיו דוגמה 300 איש, דוגמה, ואתה מחלק אותם ל-150, איך בדיוק זה יעזור לך במלחמה? הרי יגמרו עם הקבוצה הראשונה, יגמרו גם את הקבוצה השנייה, מה זה יעשה? ומאלה, זה לא משנה, גם אם היו כולם ביחד, לא היו הורגים במכה את כולם, זה היה קרב של כמה שעות. איך יעקב עשה פה איזה תרגיל חכם? מה יעקב אומר? אם יקום מחנה אחד, והיה המחנה השני נשאר לי פלטה. לפחות מחנה אחד ינצל, מי אמר לך? שתי אפשרויות, עשיו יגמור עם הראשונים, ומיד ירוץ אחרי השניים, עם ה-400 חיזבאללה שלו. או שיחלק את ה-400 ל-200 ו-200 ויתקיפו את שני הקבוצות ביחד, מה? אז מה יעקב עשה פה? חשבתם על זה פעם? ירגיע אותו. אה? ירגיע אותו. התשובה היא ככה. רבקה כבר אמרה ליעקב ביום שהיא אמרה לו לברוח, רבקה הייתה נביאה. ביום שהיא אמרה לו לברוח מעשיו, היא אמרה לו, ולמה אשכול את שניכם ביום אחד? למה אני אפסיד את שני הבנים שלי ביום אחד? זאת אומרת, הוא כבר ידע שביום שהוא ימות, עשיו הוא והוא חייבים למות באותו יום. זה כבר נבואה. לכן הוא אמר, אני אהיה במחנה הראשון, אם עשיו יהרוג אותנו, את המחנה הראשון, הוא גם ימות. ואלה, כל אלה לוחמי גרילה, הוא משלם להם כסף. הם לא עכשיו באים בשביל האידיאולוגיה, כן? באים, מקבלים מזכורת, נלחמים. ממילא, אם הוא ינצח את הקבוצה הראשונה, ואני אמות חלילה, הוא גם מת. אם הוא מת, המחנה השני יישאר לפלטה. אין שום דבר סתם בתורה. מה אתה חושב, סתם הוא מחלק אותם לשניים ויאללה, על המזל? אולי הוא יעזוב אותם לחוד? מה פתאום? מה, אם יבואו ערבים על שני קבוצות של יהודים, יגמרו עם הראשונים, ירחמו על השניים? מה פתאום? אלא מכאן אנחנו רואים את כל המחשבה פה, לפי הנבואה. דבר נוסף, יעקב נשאר, עכשיו שימו לב מה קורה פה, יעקב הוא נשאר לישון במחניים, מקום שנקרא מחניים, בבוקר הוא שולח לעשיו את כל מה שאמרתי, עיזים, כבשים, שברים, אתונות וכו', גם אבנים טובות ומרגליות. יעקב, הוא חילק את זה כמו שאמרתי, הוא הפריד ביניהם,
שסב ישאל מה זה, למי זה, יגידו לו זה מתנה בשבילך מיעקב אחיך, הוא בדרך לפגוש אותך. הוא קיבל שהמתנה יורידו את הכעס. למה? יש כלל אצל הגויים, שהם נותנים להם שוחד, הם מתרקחים. מאז ומעולם, הרבה מהבעיות של עם ישראל נפטרו על ידי שוחד. נותנים לגוי מתנה, הוא מתרקח. נותנים לגוי מתנה, הוא מתרקח. פעם היה כאן יהודי אחד שחזר בתשובה. והוא היה קונה מניות, ולפעמים הוא היה מרוויח הון של כסף בסטאק מרקט, בבורסה. אבל לפעמים היו נותנים לו טיפ, מה שנקרא באמריקה inside information, שזה מידע פנימי. זה לא חוקי באמריקה, וזה גם לא חוקי בארץ, אבל ביפן למשל זה כן חוקי. אתה יכול להגיד לאנשים, מחר המניה הזאת תעלה, מחר היא תרד, כולם אומרים לכולם, אז זה לא משפיע על השוק, כי כולם כבר יודעים, זה לא משהו חדש. לבוא ולתפוס מי יודע ומי לא, זה הרי במילא בלתי אפשרי. אתה תופס אחד, אלף כבר יודעים. האלף האלה יכולים למוטט את הבורסה, או יכולים לעלות אותה, יכולים לעשות מיליונים. אתה לא יכול אפילו לתפוס אותה. פעם בכמה זמן תופסים איזה אחד למען יראו ויראו. קיצור, היהודי הזה, בזמן שהוא עוד לפני שהכיר אותי, הוא בכלל היה אמריקאי חילוני. לאט לאט הוא התחיל לחזור בתשובה, ברוך השם, טוב. עכשיו הוא כבר חזר בתשובה, אשתו כבר לובשת צנוע, הוא שומר שבת, אוכל כשר, קנה סידור באנגלית, הוא לא יודע עברית. אבל הוא כבר מראה ממש השתפרות. פתאום יום אחד, מתקשר אליו מישהו, אומר לו, תשמע, אני יודע בדיוק מה אתה עושה. אחד מהבנק, מהסקיורטי דיפרטמנט. שהתפקיד שלהם לעקוב אחרי כאלה שקונים חבילות גדולות של מניות, דברים שנראים חשודים. נגיד מניה של חברה קטנה, סוחרים 1,000 מניות, 500 מניות, פתאום רואים אחד קונה 30,000 מניות, יום לפני שהיא עולה 4%. זה חשוד מאוד, יש להם דגל אדום. יש שם אנשים, זה כמו FBI. מתקשר אליו הבן אדם, אומר לו, קוראים לי כך וכך, אני מהסקיורטי דיפרטמנט, ואני יודע בדיוק מה אתה עושה. עכשיו, תבינו, ברגע שאתה קיבלת את הטלפון הזה, זה מינימום 5 שנים בצוהר. ומיליונים של דולרים כנסות. מחמירים על זה פה כאילו אתה איזה אנס או רוצח. מאוד מחמירים עם הדבר הזה פה. אף על פי שלפי התורה אין פה עבירה בכלל. בכלל אין פה עבירה. למה? אבא של חבר שלך יש לו סופרמרקט, שווה $1,000,000. הוא כבר עייף, זקן, רוצה לפרוש. הוא אומר לחבר שלך, לבן שלו, התעייפתי כבר, אני חייב למכור את הסופרמרקט, אין לי יותר כוח. עזב אותי המנהל, עזב, אני שם את זה שבוע הבא למחירה, מה שיתנו לי אני מוכר. אבל זה שווה $1,000,000. יתנו לי 700, אני גם מוכר, לא אכפת לי. מספיק לי, אני לא צריך, אני זקן. החבר שלך שמע ככה, הוא רץ אליך. מחר אבא שלי ישים הודעה בעיתון, רוץ מהר אליו, הוא מסכים 700,000. לך תציע לו עכשיו 700, הוא מיד מוכר לך את הסופרמרקט. תרוויח על המקום 300,000 מהשווי של הסופרמרקט. יש כאן איזה עבירה מהתורה? לא. חבר שלך אוהב אותך, במקום שאדם זר יקנה וירוויח, הוא בא סיפר לך לפני השוק. ואתה הלכת קנית והרווחת, ככה גלגלו משמיים. אלא מה? באמריקה החליטו שזה לא חוקי. גם בארץ, חוקי המדינה, דינה דמלכותה. טוב. אומר לי, יאו, אני בצרה גדולה עכשיו. זהו, תמוטט לי החיים. ילדים, ילדים בישיבות, מה יהיה עם אשתי עכשיו, אני אלך לבית סוהר. אמרתי לו, תשמע טוב, בוא רגע נחשוב בהיגיון. למה הגוי הזה בכלל התקשר אליך? למה הוא התקשר אליך? הוא היה צריך לדווח עליך מיד, והיו כבר באים אליך FBI ועוצרים אותך. בזה שהוא אמר לך, אני יודע בדיוק מה אתה עושה, וקוראים לי כך וכך, וזה הטלפון שלי, הוא רוצה שאתה תיתן לו משהו. הוא מרוויח 20,000-30,000 דולר בשנה בעבודה, כמה זה. אז כאן יעקב שולח שוחד לעשיו. הוא יראה עכשיו את המתנה, הוא יתרקח. הבעיה שאם אתה שולח שוחד למישהו שהוא כבר עשיר מאוד, זה לא תמיד עובד. מה עכשיו אתה שולח לי 100,000 דולר? אני שווה 100 מיליון, מה אתה נותן לי 100,000 דולר? אפילו מיליון תן לי, מה? זה לא מזיז לי בכלל. ויש עוד הבדל, יש הבדל בין לתת שוחד לצאצא של עשיו לבין צאצא של ישמעאל. מה ההבדל? אני אסביר לכם. בדרך כלל עם עשיו אפשר להגיע לפתרונות כספיים, כך עזבו אותנו.
הנה נשלם לכם מיסים, הרומאים. כל עוד שילמו להם מיסים, לא הרגו יהודים. מה זה צום גדליה? שמו את גדליה בן אחיקם, מושל, שהוא אוסף את הסכום השנתי למס, משלם לרומאים, נגמר. ביום שהרגו את גדליה, אחד ישמעאל בן נתניה, רשע אחד, הרג אותו, בגלל שהוא לא רצה לשמוע לעזרות, הזהירו אותו שהוא מתכנן להרוג אותו. ביום שהרגו אותו, יצא שמועה, הנה, היהודים, זה היה בבלים, לא רומאים, סליחה, זה היה בתקופת נבוכדנצר וזה. היהודים מרדו בכם. היהודים מרדו בכם, וככה הגלו את שארית ישראל לבבל, והחורבן היה נוראי. אז לכן צמים, מה? כל צדיק שמת עושים עליו צום? אז אם ככה, כל השנה צריכים לצום. אין יום שלא נפטר איזה גדול ישראל. אלא מה? בגלל שהחורבן נהיה אחרי הפטירה שלו, שהוא היה, כל עוד הוא היה והוא שילם לגויים שוחד, קחו את המס שלכם, לא נגעו בנו. ברגע שהפסיקו לשלם, בא החורבן הגדול, לצערנו הרב. אז, אבל של ישמעאל זה אחרת. אני אשאל אתכם שאלה, מי שונא את היהודים יותר, הערבים או הנאצים? מה אתם אומרים? שונא. אני לא שואל מי עשה ליהודים נזק יותר גדול לאורך ההיסטוריה, זה ודאי, הנאצים זה נזק הכי גדול שהיה אי פעם. יותר מהרומאים, יותר מהבבלים, יותר מהחורבן, יותר מהכל. 6 מיליון, גם שהרבה מהם באמת לא היו יהודים, שהם היו נשואים לגויות והילדים היו גויים, אז לא יודע, אולי 5 מיליון, אולי 4 מיליון, זה רק השם יודע את המספרים, אף אחד לא יכול לדעת, אבל הרבה מהם היו גויים. אמנם קראו להם סטרן, או כהן, או לוי, או רוזנברג, אבל הם בפועל גויים. כי יהודי שהתחתן עם גויה ויש לו 3 או 4 ילדים, גם אשתו וגם 4 ילדים, כולם גויים, אבל הנאצים הרגו את כל 6. ובפועל רק אחד מהם היה יהודי. כמו התמה הזה, הווארד סטרן, שכולם חושבים שהוא יהודי, אמא שלו בכלל גויה. הוא גוי בכלל. אבל מחשיבים אותו כיהודי. יש המון כאן באמריקה שקוראים להם כהן, ובפועל הם נשמה גויים, הם גויים גמורים. הבת שלה התגיירה. בת שלו. הבת שלו? בת שלו התגיירה? שומרת מצוות? באמת? פגשתי אותה. מה אתה אומר? בת של הווארד סטרן? פלט לק. ועד ישראל גם ככה מאוד, הוא תמיד אומר בארץ. כתוב מצאצאי אמן ילמדו תורה בבני ברק. טוב. בכל אופן, מה הנקודה שאני אומר לכם? אז אני שואל מי שונא את היהודים יותר, ערבים או נאצים? התשובה היא, הערבים שונאים את היהודים יותר ממה שהנאצים שנאו אותם. מאיפה אני יכול להוכיח את זה? אפשר לה... תראה, שניהם רצו להרוג את כל היהודים. גם הערבים רוצים להרוג את כל היהודים, רובם, וגם רוב הגרמנים, הנאצים, רצו להרוג כמעט את כל... כמעט כולם רצו להרוג את כל היהודים. אז מה ההבדל בין אלה לבין אלה? אלא האם שמעתם אי פעם שנאצי... שמעתם שנאצי אי פעם היה מוכן להתאבד כדי להרוג יהודי? זה מעולם לא קרה. אני רק רוצה להרוג אותך כל עוד אני נשאר בריא ושלם. אם אני צריך לאבד יד עבור זה שאני ארוג אותך בתור יהודי, אני לא מוותר על היד שלי, אני גם לא מוותר על האצבע שלי. אני גם לא אוותר על כסף אפילו. אם יעלה לי $2,000 בשביל להרוג יהודי, אני גם לא אוותר. שיחיה, מה אכפת לי? מה, אני אפסיד $2,000? זאת אומרת, השנאה של הנאצי ליהודי היא נוראית עד שזה נוגע בו. אם זה ייגע בו, שהיהודי יחיה, לא אכפת לו. ועובדה, מה הראיה? יש מאות סיפורים מהשואה שיהודים שיחדו, ובזכות זה הוציאו את הילדים שלהם מהרשימת הרוגים, וחלק מהם שרדו את המלחמה. זאת אומרת, בשוחד הם כן הסכימו לפדות יהודים. אבל הערבי זה לא ככה. ערבי מוכן שהוא ושלושת האחים שלו יתפוצצו על יהודי אחד, יהרגו אחד ויקריבו 4. והם מרוצים עד השמיים. וגם האוהל שלהם עושים סוכה ומחלקים בקלאות וקפה. מרוב שהשנאה שלהם גדולה אל ישראל, מוכנים לעבור 100 מתאבדים להרוג 2. זה לא היה בהיסטוריה כזה דבר. שבן אדם מוכן שהוא והילדים שלו ימותו וגם יארסו להורים שלו את הבית, העיקר שידקור יהודי אחד. תשמעו, זה דבר, וגם הדקירה לא תמיד הורגת גם. איך אתה
לפעמים גם זה 50% שהוא ימות. לא כל דקירה הורגת. 50% מהמקרים מתים, 50% שורדים. זאת אומרת, על 50% סיכוי שיהודי אחד ימות, הוא מוכן שיראו בו ויהרגו אותו, ויהרסו את הבית של ההורים שלו, מרוב השנאה התאומית שיש לו ליהודי. לערבי יהיה קשה מאוד להציע כסף. הנה, כך, כך כסף, אל תהרוג אותי. ייקח את הכסף ויהרוג אותך. לא יוותר לך. זה המציאות. לכן רואים שיש הבדל בעשיו שהסכים לקבל, בסוף הוא לקח את המתנה, לבין ישמעאל, זה סיפור אחר לגמרי. עוד דבר אנחנו למדים כאן, שיעקב מעביר את כל המשפחה, את כולם עכשיו, מגיע לנהר יבוק, מעבר יבוק, הוא העביר את כולם, את המחנה, את הנשים, את השפחות, את 11 ילדיו, כל הבהמות וכו'. דינה לא מוזכרת כלום בסיפור. איפה הייתה דינה? שם אותה בתוך קופסה. למה שם אותה בתוך קופסה? שאח שלו הרשע עשיו לא יחמוד אותה ויחטוף אותה. מה אומרים חז"ל? נענש יעקב. בגלל שהחביא את דינה מעשיו ולא נתן לה להתחתן איתו. ואם היא הייתה מתחתנת איתו, אולי היא הייתה מחזירה אותו בתשובה. בגלל זה נענש יעקב ומה שקרה לדינה וכו'. שמעתם פעם כזה דבר? אם זה לא היה כתוב בגמרא, בחז"ל, הדברים האלה, זה היה... אין מילים לתאר, זה היה הדבר הכי לא הגיוני שאפשר לומר. מי יכול לטעון כזאת טענה? יש לך עכשיו ילדה בת 9, ויש לך עכשיו זקן בן 80, 90, לא יודע בן כמה הוא היה. זקן, גדול. הרי הבן הראשון של יעקב זה היה ראובן, שהוא היה בן 86. ראובן ראשית עוני, ודינה נולדה אחרי הרבה הרבה זמן. אז יעקב כבר היה בשנות ה-90 לחייו, אז גם עשיו הוא בן כמעט בן 100. ודינה ילדה. מה עכשיו החתן ילדה? מה זה מוחמד? בגיל 60-70 מתחתן עם ילדה בת 4, בת 7, לא יודע בת כמה. זה בושה אפילו להגיד כזה דבר. ועוד, ממתי מותר לילדה חרדית ממשפחה של חרדים להתחתן עם איזה אחד רשע? בתקווה שהיא תחזיר אותו בתשובה. מותר לבחורה חרדית להתחתן עם חילונים חלל שבת? אוי לנו מיום הדין לאחת שעושה כזה דבר. ואם הוא מבטיח לה שבשבילה הוא ישמור שבת, אסור בשום פנים ואופן להאמין לסיפורים האלה. ואני אומר לכם את זה מניסיון של שנים רבות. כמעט בכל המקרים הוא לא שומר שום שבת, שום כלום. לפעמים זה מלכתחילה תחבולה. כי חילוני שיש לו שכל, הוא לא רוצה בחורה מהדיסקוטק ומהבר שלוקחת אקסטזי ואני יודע מה כל לילה במקום אחר. הוא לא רוצה שהיא תהיה אשתו. אף על פי שהוא רוצה לעשות איתה עבירות, וזה הוא מעריך אותה. אבל שהיא תהיה אמא של הילדים שלו, צריך להיות שוטה גדול, שוטה בטט, כדי להסכים כזה דבר. שאחת כזאת מהבר, איזו שיקורה, אני יודע מה, מלאה בקעקועים והרואין ולא יודע מה, שבכלל היא תסכים שזאת תהיה איתך באותו בית. אדם נורמלי יסכים כזה דבר? יש דברים לעבירות ולשעשועים, לצערנו הרב, אבל אדם יודע עד כאן, מכאן והלאה, חביבי, זה לא שייך. אלא מה? מי הוא רוצה? הוא רוצה ילדה דתייה. הרבה חילונים רוצים דתיות. באים לי כל הזמן, מחלל לשבת. נמצא לי שידוך. אומר לו, איך אני נמצא לך שידוך? אתה מחלל לשבת, מה? אומר לי, אז מה? אני רוצה בחורה טובה. בעזרת השם, אני אתחזק. אני אומר, אבל איזה בחורה דתייה תרצה בן אדם שהוא מחלל שבת? מה, זה בושה בשבילי להציע כזה דבר. למה? אבל אתה בכלל רוצה דתייה. אומר, מה? אני רוצה בחורה טובה. מה, סתם בחורה אני אקח? מאות פעמים שמעתי את זה. אז תשמעו טוב, הוא כבר יש לו מהלך. הוא אומר, אני אגיד לה הכל, אני אשמור, אני אכל כשר, מה שתרצי אני מסכים בשבילך. התחתנו, היא נכנסת להיריון, פורה קול. חזר לביתר, לכדורגל, נכנס למכונית, נוסע לים עם החבר'ה. העיקר יש לו אמא טובה בבית, תביא לו ילדים, תביא לו, תבשל לו, תדאג לו. יש לו גם בחורה נחמדה, יפה, הכל טוב ויפה.
ואז היא מתחילה לפקוט, כבוד הרב, אני לא יודעת מה קורה, הוא כבר לא שומר, הוא לא הולך יותר לבית הכנסת, הוא לא קם בבוקר, הוא מתחיל להדליק לי טלוויזיה בשבת. למה לא שמעת שהזהירו אותך שמה? ממתי חרדית מתחתנת עם אחד שרץ אחרי העולם הבלוף? מי הבטיח לך? בוא אני אתן לך, הנה, אני כל יום מקבל אימיילים כאלה. אני אקרא לכם אימייל שקיבלתי לפני השיעור. נקרא לכם מילה במילה, תראו בעצמכם על מה מדובר. כל יום כאלה אימיילים באים. כל יום. רק שנייה, כבר מאז קיבלנו עשרות אימיילים, זה ייקח כמה שניות למצוא את זה. נו, נו, נו. צריך להיזכר מה היה שם הבחורה. הנה, מצאתי. תסתכל, תגיד להם, אדון גבריאל, איזה תאריך זה? לפני כמה שעות קיבלתי? 4 שעות. לפני 4 שעות, 4 hours ago, שומעים? לפני 4 שעות. לא נגיד שם הבחורה, לא נפגע בכבודה, רק נראה, נגיד לכם מה היא כותב, אני כבר מתרגם לכם את זה ישר לעברית. מצאתי בחור שאני מאוהבת בו, והוא מאוהב בי. עד עכשיו שמרתי על עצמי, רק החזקנו ידיים, שזה כבר עבירה נגד חוקי הצניעות, כן? אנחנו רוצים להתחתן, הוא גר בארץ והיא גרה פה בניו יורק. הוא מוכן לבוא בשבילי לכאן, לגור כאן, שזה כבר דילמה גדולה מאוד, סימן שאלה גדול מאוד, אם הוא באמת יסכים גם להישאר כאן, כן? אבל בסדר, הוא כבר מכר לה את הסיפור הזה. הבעיה היחידה שהוא לא שומר שבת. זה מה שהיא חושבת שזה הבעיה היחידה. היא עוד תמצא עוד הרבה בעיות אחרות, אבל הבעיה היחידה כרגע שהוא לא שומר שבת. עכשיו הבחורה הזאת, אני זכיתי להחזיר אותה בתשובה לפני 10 חודשים. 10 חודשים היא שומרת שבת, היא מאוד התחזקה, היא שומעת כל יום הרצאות, מאוד מאוד התחזקה. בחורות מתחזקות הרבה יותר מהר מבחורים. אם הן רציניות ומקשיבות להרצאות, תוך שנה אתה לא תדע שהיא בכלל אחת שנולדה חילונית. רצינית, טוב, הכל טוב ויפה, אבל תשמעו טוב מה הסיפור. היא אומרת, הוא הבטיח שבזמן שנהיה ביחד, הכוונה נתחתן או נתארס, לא יודע בדיוק מה, אז הוא ישמור שבת. אבל אני פוחדת שזה לא יהיה נכון. אני אמרתי לו שאני בשום פנים ואופן לא מוכנה להתחתן עם מחלל שבת. אמרתי לו גם שיראה את ההרצאה שלך על שבת. מה אני צריכה לעשות? אני לא רוצה להפעיל עליו יותר מדי לחץ. אני מצד שני, אני חושבת, אולי זה הוא רציני, אולי הוא באמת יקיים את מה שהוא מבטיח. אני הולכת לארץ בדצמבר להכיר את המשפחה שלו, בזמן שיש לה חופשה מעבודה, לא יודע מה. Any advice? יש לך רעיון בשבילי? כך וכך, חותמת את שמה. שומעים? אלפי מקרים כאלה נגמרים בטרגדיה כל שנה. שבן אדם בעל תשובה או חרדי רציני, מתאהב באיזה מישהו שמכיר בדרך לא דרך, בלי חוקי התורה, סתם נפגשו באיזה חתונה, באיזה מסעדה, מתחיל לדבר איתה, מתחילה לדבר איתו, מסכימה לדבר איתו בכלל, מה את מדברת עם בחור ארכי פרחי מהרחוב, עוד 5 דקות יכניס לך כדור במשקה ויגמור לך את החיים, מה את לא שומעת מה הולך בעולם המתואב הזה? אבל חמוד, איך הם אומרות? חתיך. איי, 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 איזה טירוף מה שקורה. בקיצור, אז יכול להיות באמת, יש סיכוי קטן שהבחור באמת יחזור בתשובה, כבר היו דברים מעולה. אבל מבחינה סטטיסטית, הסיכוי פחות מ10%. אתה מוכן להשקיע על מניה ש90% אתה מפסיד, 10% אתה מרוויח, אבל מניה זה רק כסף, כסף בא, כסף הולך. פה זה החיים שלך, חביבי. אתה כבר בתוך מערכת יחסים, את כבר בהיריון, את תקועה איתו עכשיו. רק אתמול באה אליי בחורה בת 29 בשיעור, לא הפסיקה לפקוט 20 דקות אחרי השיעור. 20 דקות אחרי השיעור היא לא הפסיקה לפקוט.
והיא, למה? מה? בת 29, ילד אחד, היא צריכה עכשיו להתגרש. מהיום הראשון היא עשתה טעות, התחתנה עם הבן אדם הלא נכון. היא מושכת כבר את הבלוף הזה, כמעט 9 שנים היא סובלת. כבר הגיעו מים עד נפש. הבנתם? יש הרבה שהתחתנו עם האנשים הלא נכונים מהסיבות הלא נכונות. אם זה כסף, אם זה כבוד, אם זה מראה. שלא תבינו אותי לא נכון, אני כבר אמרתי לכם בשיעורים שמדברים על שידוכים, שהיום בימינו בעלי תשובה לא יכולים להתחתן עם מישהו רק בגלל שהוא צדיק, אם אין ביניהם משיכה פיזית ואהבה וחיבה. כי אחרי חודש זה ייגמר. סתם, זה טירוף. חתונה, כסף, תמונות, בסוף אין להם כימיה ביניהם, הם לא אוהבים להיות אחד עם השני, אין להם יחסי אישות. אז ממילא החתונה הזאת נגמרה עוד לפני שהיא התחילה. לכן דבר ראשון צריך אדם, בחור או בחורה, במיוחד בעלי תשובה, דרך אגב זה גם נוגע לחרדים מלידה בדור שלנו, שהעולם כזה פרוץ. דבר ראשון שאתה צריך, שמציעים לך שידוך, לראות שהבחורה היא מוצאת חן בעיניך. אסור לאדם לישא אישה, אלא אם כן הוא בדק וראה מי היא קודם, שלא תתגנה עליו אחר כך, שפתאום היא תגעיל אותו. אתה רואה שבחזל זה מופיע. זה גם בגמרא מופיע שהנכד של חוני המעגל, הוא היה עיקר בשדה, עובד, באו אליו שלוחים של בית דין שהתפלל לגשם. אז כשהוא בא הביתה, אשתו יצאה לקראתו מקושטת. ככה עשתה את עצמה יפהפייה. אז אמרו לו, למה אשתך יוצאת לקבל אותך בפתח הבית, ככה מגונדרת כולה? אז הוא ענה להם, והוא היה מחיי מתים, הוא היה מדבר עם השם, היה גשם במקום יורד. אתם מכירים מישהו כזה בעולם? מתי היה מישהו כזה באלף שנה האחרונות בכדור הארץ? שעכשיו הוא מתחיל לדבר, עוד רבע שם מתחיל מבול. במקום! עד כדי כך הוא היה בן אדם צדיק וחשוב. הנכד של חוני המאגר. רבא חילקי הזה היה השם שלו, אם אני זוכר נכון. שומעים? אז הוא אומר, למה אשתי יוצאת אליי מגונדרת? כדי שלא אתן עיניי באישה אחרת. אם היא תהיה מוזנחת ולא תהיה יפה, סופי שאני אסתכל על בחורות אחרות. כל מי שאומר לכם אחרת ממה שאני אמרתי לכם, תיזהרו לו לשמוע בקולו, אני שם את גופתי המתה על זה. 21 שנה של אלפי מקרים ראיתי. אם מכריחים אותך להתחתן עם מישהי, או מכריחים אותך להתחתן עם מישהו שדוחה אותך, או שהיא דוחה אותך במראה, אסור לך בשום פנים ואופן, גם אם הם צדיקים, בשום פנים ואופן. אני אמרתי את זה, יש את הקנאי הזה שהקדיח תפשילו, שכל הזמן מלכלך עליי וממציא עליי שקרים ועלילות, הוא התחיל לצעוק בדרשה שלו שאני סוטה. אבל הוא יודע בעצמו שכל מה שאני אומר זה חזל לי מפורשים. אני לא ממציא את זה מעצמי, זה הכל כתוב בגמרא, בפוסקים, בספרים של גדולי עולם. שומעים? אי אפשר להתחתן עם אישה שהיא לא מוצאת חן בעיניך. אם היא לא מוצאת חן בעיניך, יהיו לך הרבה בעיות איתה. ואי אפשר להתחתן עם בחור שדוחה אותך. הסטייפלר אמר, אם אין דחייה, אפשר לנסות, וייתכן שאהבה תתפתח. אבל אם יש דחייה, אבל היא צדיקה כמו רחל אימנו, נכון? זכותה במקום המונח. אבל צדיקה צדיקה, אבל זה לא אין לך אליה שום קשר, מה? צדיקה. אז מה? יש גם צדיקה בת 70, אז אתה בן 20, תתחתן איתה בגלל שהיא צדיקה. אלא צריך כימיה, צריך שפה משותפת, צריך קשר. זה ערובה לנישואים מוצלחים. תדעו לכם, אתם לא מבינים מה קורה היום בעולם. הנה היום שלחה איזה אחת אימייל, שבעלה בן אדם טוב, לומד תורה, שומר מצוות, הכל מתארת אותו כמעט רב. רק בעיה אחת יש. בשום פנים ואופן הוא לא מוכן שהיא תשים כיסוי ראש. רק פאה ופאה ככה בלונדינית מושכת את העין. הוא אומר לה בפנים, אם תשימי כיסוי ראש, אני לא יכול להסתכל עלייך יותר, והקשר בינינו יערס מיד. זה בן אדם שלומד תורה, אז אם אחד כזה שהוא דתי מלידה, שלומד יום יום תורה, מתנהג כמו לא יודע מה,
אז הבעלי תשובה שגדלו בזוהמה עם כל מיני עולם, עולם השקר ועולם הפריצות, הם יהיו מוכנים שהאישה שחיה איתם, הם לא יוכלו להסתכל עליה? סתם תמתו מי שמספר אחרת. לא ליפול בפח ולא להתפעל מכל מיני מליגים. מה שאמרתי לכם, אני ערב לכם. זה מיליון אחוז אמת. לא 100%, לא 1,000, מיליון אחוז אמת. כל מי שמתחתן והצד השני לא מצא חן בעיניו מבחינת יופי, זה רק עניין של זמן עד שהחבילה מתפרקת, או שיש חורבן בתוך הבית. ביזיונות, בגידות, כל מה שאתה רק רוצה. למה? זה טבע האדם. וחז"ל, לא אני, חז"ל, כן, אנחנו לא יכולים להיות הציפורן של חז"ל, של אחד מהם. חז"ל אמרו, אסור לראות אישה, אסור להתחתן עם אישה לפני שיבדוק מי היא, שיראנה. למה? אם לא, היא אחר כך תתגנה עליו. מה אכפת לך? מדובר כאן על אנשים לפני 2,000 שנה, גדולי עולם, מחיי מתים. מה אכפת להם עכשיו אם היא יפה או לא? חוץ מזה, רואים הרבה פעמים בתנך, שהאנשים הכי גדולים בהיסטוריה, כן היה אכפת להם מהמראה. יפת תואר, למה התורה משבחת את רחל? שהיא יפת תואר ויפת מראה. למה כל הזמן שרוצים להגיד, שרה אמנו יפהפייה, חווה יפהפייה, אסתר יפהפייה, אביגיל יפהפייה, רחב שהתגיירה ויהושע בן נון התחתן איתה יפהפייה. מי זה מעניין יפהפייה עכשיו? מה בכלל מכניסים את זה עכשיו בתורה? אלא מה? אתה רואה שזה כן מעלה. אתה רואה שבתורה זה מעלה. אמנם כתוב שקר אכן, והבל היופי, אישה יראת השם היא תתעלל, מה פירוש? אם אישה רוצה שישבחו אותה על זה שהיא נולדה יפה ואני יודע מה, זה טמטום. תהיה צדקת ובעלת יראת שמיים, אז את ראויה לשבחים. אז זה לא אומר שיופי זה לא דבר חשוב בחיי הנישואים של בני האדם. אלא מה? תשבח אותה ליראת שמיים שלה, אל תחשוב את היופי לפני היראת שמיים. עכשיו שהאישה מצא חן בעיניך והאיש מצא חן בעינייך, עכשיו צריכים לבדוק מידות. לפני תורה, לפני כמה פרקים בשס הוא יודע, לפני כמה הלכה הוא יודע, לפני כמה תורה הוא למד בחיים שלו, לפני איזה ישיבה הוא לומד כרגע, לפני כל זה. שאלה ראשונה שצריכים לשאול, איך המידות של הבחור או של הבחורה? קנאי, תרחקי ממנו. גאוותן, תרחקי ממנו כמו מאש. קמצן, תתרחקי ממנו. קריזיונר, עצבני, כל דבר, מאומות, תתרחקי ממנו. איש של שקר, צבוע, מזויף, כל היום רק שקרים, תרחקי ממנו. עצלן, 11-12 בבוקר, הוא רק מתהפך במיטה. לא קריאת שמע, לא תפילות, לא כלום. איך אפשר להתחתן עם אחד כזה? גם תגיד שהוא יודע הרבה תורה, אז מה? קודם כל המידות. מידות, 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 זה יותר מהכל. עדיף להיות עם הארץ גמור עם מידות טובות, מאשר יודע את כל התורה בעל פה ומידותיו מושחתות. תלמיד חכם שמידותיו רעות, נבלה סרוחה בשוק טובה ממנו. מה הפירוש? שאמרו את זה חז"ל, זה היה לפני 2,000 שנה, זה לא תלמיד חכם של היום, שיודע כמה דרשות לתת. שחז"ל אמרו תלמיד חכם, אתם יודעים מי זה היה נחשב תלמיד חכם? רבי שמעון בר יוחאי, רבי עקיבא, רבי מאיר, רבי יוחנן, ריש לקיש, זה תלמידי חכמים. אם היה אחד מהם היום הולך פה ברחוב, כל העולם היה רועש וגועש. מהקדושה שלהם, מהאישיות שהייתה בהם. אנחנו בדור שלנו ראינו כמה צדיקים, כמה אנשים ככה משכמם ומעלה, מתפעלים מהם מאוד. ישר, אתה ראוי להיות משיח. יש כאלה אנשים, רואים בדור שלנו, כמה גאונים, אפילו צעירים, בעלי תשובה. נתתי לכם דוגמה לפני שבועיים שדיברנו פה, הרב זמיר כהן למשל, אישיות משכמה ומעלה. עמידות, ענווה, פשטות, חוכמה, כושר דיבור, מזכה הרבים, אלפים השיב מעוון, פרסם את השם בכל העולם, השם עוזר לו, מצליח את דרכו בכל מקום,
ואף פעם לא מתנשא על אדם, לא מוציא שקרים מהפה, מדבר נכון, מכבד כל אדם, מעלות. אני אישית לא מצאתי בו גנאי, אני אומר לכם את האמת. על כל בן אדם מוצאים איזה משהו, אין אדם מושלם, אנחנו לא מלאכים. בטוח שיש, כי אנשים לא מושלמים. מי שחושב שבני אדם הם מושלמים, הוא חי בדמיונות. אבל לא מצאנו כלום. זה דוגמה ליהודי משכמו ומעלה. אז כזה בדור שלנו, כמה מתפעלים, תאר עכשיו לך שהוא היה חי בדור של חז"ל. היו אומרים לו, אדוני, כבוד הרב החמוד, אפילו תה לא ניתן לך לחלק פה בישיבה. אף אחד מאיתנו לא היה נותנים לו אפילו להיכנס לשם בכלל. איפה שרבי שמעון בר יוחאי ורבי מאיר וכל אלה. אז אני שואל אתכם, מי שדיברו עליו לפני 2000 שנה, חז"ל קוראים לו תלמיד חכם. אתה יודע מה זה תלמיד חכם בלשון חז"ל? זה לא נתפס בשכל בכלל. זה אלפי ספרים, הכל בעל פה, עומק, חוכמה, מוח, חריפות, ענווה, הכל. אבל מידותיו רעות. בז לאנשים, מתגאה, חסר סבלנות. לא יודע, יש לו כמה מגרעות במידות. משווים אותו לאכבר מת בשוק. נבלה, שרוחה, נבלה, מגעילה, אתה בא לשם, אתה מריח, אתה בא לך להקיע את החתול מת בשיחים. כל השכונה מלאה בריח נוראי, מי יכול להיכנס לשם בכלל? אי אפשר לנשום. ריח של נבלה, של חתול מת, אכבר מת, כלב מת, הרחתם פעם איזה ריח נוראי? אומרים לך, זה הכלב המת הזה שוכף פה, האכבר הזה השוכף פה המת, עדיף עליו! מה עדיף עליו? מה הגזמתם? לא נסחפתם מכילה? זה הסחפות? תגיד שהוא לא צדיק. תגיד שזה בושה. מה זה? אתה משווה אותו לכלב מת. למה אמרו לך נבלה שרוחה בשוק טובה ממנו? כמו שאתה מריח נבלה, אתה מיד בורח, אין אדם בעולם שיכול לעמוד ולנשום שם. אין. אפילו בתוך שירותים ציבורי עוד לב, יש אנשים שיכולים לנשום. אבל ליד נבלה אף אחד לא יכול לנשום. אומרים לך, תברח ממנו מיד כמו שאתה בורח מנבלה. זה הפשט פה. ברגע שאתה רואה שהוא רוצח רבנים, וזה אותם, ממציא עליהם סיפורים, הכל למען הכבוד שלו. לא משנה, יודע לדבר, לא, זה, כל זה לא רלוונטי בכלל. ישר רואים קלקול נוראי במידות, שחצנות, גאווה, בוז, קנאה, צרות עין, רוע. איך אפשר בכלל להקשיב מילה ממה שהוא מדבר בכלל? איך בן אדם יכול אפילו להסתכל על צלם פניו של אותו אחד, שיש לו מידות רעות? איך? הרי חז"ל כבר הזהירו את חברה אחמנו כמו מנבלה שרוחה בשוק. שלא לדבר על זה שזה איסורים דאורייתא. אסור ללמוד מאדם שאינו הגון, זה הלכה בשולחן ערוך. הלכה! אסור ללמוד מרב שאינו הגון, בן אדם שהוא לא הגון. ולא רק זה, גם בן אדם שעכשיו אפילו תגיד שהוא גדול הדור, ברגע שהוא מפיץ לשון הרע, ברגע שהוא בא ואומר לך לשון הרע על כל מיני מיש, אסור לך להקשיב לו בכלל. המקשיב גם נכווה, שלושה משלמים את המחיר, זה שמדבר, זה ששומע, וזה שמדברים עליו, אז גם זה שמדברים עליו נופל בפח. בתנאי שהוא אשם. אם הוא לא אשם בכלום, סתם מקנים בו, מה פתאום שהוא יענש? אדם חף מפשע יענש? אדם נהיה מיליונר, והעניים מקנים בו ומלכלכים עליו. מה חטא? הרוויח את כספו ביושר. מה חטא? אדם נהיה גדול בתורה, והאלה שלא נהיו גדולים מקנים בו ומפיצים עליו עלילות. מה חטא? אדם, אבל אם האדם הוא לא בסדר, ומדברים עליו לשון הרע, אז הוא גם נהיה הסיבה לזה. זה כמו לפני עיוור לא תיתן מכשול. וממש חמש דקות לפני שנסיים פה, רק נסכם את הפרשה. סיכום הפרשה. יעקב בא לעשיו, הנה הפגישה המדוברת. המון המון שנים עברו, מה הוא אומר לו? עם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי. אני אשאל אתכם שאלה. יש עכשיו שני אחים, אחד ארס מהשכונה,
לא שומר מצוות, עבריין, סוחר סמים, קעקועים, קוקו, מה שאתה רק רוצה. ואח שלו בעל תשובה, הלך לישיבה, כבר כמה שנים בירושלים שם, לא פסיק פומה מגרסה, הפה שלו לא מפסיק דברי תורה. שמירת העיניים, צניעות, חליפה, בן אדם, בן תורה. האח, הארס, הוא לא סובל את האח הזה, איזה יורם אתה, איזה יבש אתה, איזה משעמם אתה, רק כל הזמן תורה, עזוב אותנו, אנחנו, תן לנו ביתר, תן לנו מכבי, עזוב אותי מהשטויות שלכם. ככה הם מדברים, לא? כל הזמן אני רואה מקרים כאלה. עכשיו תאר לך שהאח הארס הזה שלך, עשית משהו שהוא מאוד כועס עליך. נגיד האבא נתן לך את הירושה ולא לא, הוא מרגיש שאתה לקחת את זה לא ביושר, הוא מתכנן, איך אומרים, הוציא עליך חוזה. הוציא עליך חוזה. עכשיו, אחרי שהתחבאת ממנו שנים רבות, פתאום נפגשתם באיזה מקום. מה עכשיו אתה בא רץ אליו, אומר לו, בוא, אל תדאג, אני נשארתי חרדי. למרות שהייתי במקום נוראי, עם אדם רמאי ונוחל כמו לבן, נשארתי חרדי, שמרתי תרי"ג מצוות, לא ירדתי בדת. זה רק יוסיף אש למדורה, עוד יותר הוא ישנה אותך עכשיו. אלה, תבוא, תגיד לו, גם אני נהייתי כמוך, קול, גזעי, תראה אותי, אני גם כן, יש לי מנוי לביתר. משחק שעבר, הייתי עכשיו, איך קוראים למגרש שלהם שם? אימקה, לא יודע מה, בירושלים. טדי, שמדי. הייתי עכשיו בטדי, איזה משחק היה. אז האח שלך יגיד, או, סוף סוף אחי נהיה נורמלי. אז יגיד לך, וואלה, אתה יודע מה? אם ככה, אני מוכן לך. אז מה אתה בא עכשיו עושה עליו רושם שאתה נהיית צדיק, נשארת צדיק, נשארת חרדי, בא לו עם הכובע ועם הגמרה ביד, שעוד יותר ישנה אותך, הרי זה הסיבה שהוא שונא אותך. אז מה יעקב בא אליו עכשיו עושה עליו רושם? עם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי. אלא מה? העומק, העומק של התורה הוא אינסופי. מה אתם חושבים, יעקב זה איזה אחד, איזה טיפש, הוא לא חושב, מה, אלא, זה שיח חריפות והקדושה. הוא יודע, אבא שלי יצחק, ופחד יצחק, שהקדוש ברוך הוא הקדיש את שמו עליו בחייו. אברהם בחייו, השם לא קידש את שמו עליו, גם יעקב לא. על יצחק כן, אומרים איך זה על יצחק? אלוקי יצחק כבר בחייו נאמר. בגלל שהוא כבר נהיה עיוור, עיוור הלך לו היצר הרע, הוא כבר לא יכול לראות, לא נשים, לא תמונות, לא, מת היצר הרע. אז הקדוש ברוך הוא כבר בחייו קרא לו אלוקי יצחק, ופחד יצחק. בכל מקרה יצחק אבינו, הוא נתן ברכה, מה הברכה הייתה? עשיו יוכל להתגבר על, על, על ישראל, על היהודים, רק בתנאי אחד. שהם עוזבים את התורה ואת עירת שמיים ואת הקדושה. אז עשיו מתגבר עלינו. איפה זה כתוב? והיה כאשר תריד ופרק תעולו מעל צווארך. מה זה כאשר תריד? כשהם יורדים, היהודים יורדים, אז עשיו יוכל לפרוק את העול של ישראל ששולט עליו. אף על פי שהידיים ידי עשיו הוא חזק מאוד, ידיים זה חשוב במלחמה, שכל הרבה יותר חשוב, הכל כל יעקב. היהודים תמיד ישלטו בעולם, תמיד בכלכלה, תמיד במדע, תמיד בהמצאות, בחוכמות, בפייננס, תמיד היהודים הם המסמר של העולם, גולת הכותרת. תמיד זה היה ותמיד זה יהיה, זה כתוב בתורה, והיית שם למשל ולשנינה. ככה השם אמר. אבל כשהיהודים פורקים עול, משמע, יש להם את העול של השם ושל התורה על צווארם, והם פורקים עול, אז העול של עשיו נופל עליהם. כל המקבל על עצמו עול תורה, מעבירים ממנו עול דרך ארץ. קיבלת על עצמך לשבת ללמוד בעמל, בהקדשה, ואתה לומד ומקדיש וכו'. מה קורה? מיד הקדוש ברוך הוא משחרר אותך. משרד התחבורה, בית משפט, מזונות, כל מיני בעיות שאתה בתורה מסדרים. מלאכת צדיקים נעשית בידי אחרים.
אבל אם אתה חפיף, יום לומד, יומיים לא, חצי יום כן, חצי יום לא, כסיגריה, קפה, משרד הדתות, מספיס כרטיס, כל הזמן צרות. האוטו, פנצ'ר, קרבורטור, רדיאטור, כל יום בעיה חדשה. למה? שתהיה רציני, אני כבר אשחרר אותך מהעול של החיים. כל עוד אתה חצי-חצי, אתה כמו אחד האדם. הולכים לעבוד, גם אתה תעבוד. לא תעבוד בביזנס, תעבוד על האוטו. לא תעבוד שם, יהיה לך עם ילד חס וחלילה בבית חולים, לא עלינו. זה המציאות של העולם. והכל בהשגחה. אני לא יודע אם סיפרתי לכם, סיפרתי לכם את הסיפור עם, עם ואלי סטרים? לא סיפרתי לכם. תשמעו איזה מעשה היה אתמול, ג'ינג'י, אם הוא תוכל למחול לי עם הרעש. אתם שומעים? אז תשמעו טוב. אתמול היה לי מעשה, איך אומרים, נס גלוי. ברוך השם, הוא השתבח שמו, כל יום יש כמה ניסים, אבל הנס של אתמול ראוי לספר אותו. אני הייתי לפני חודש בוואלי סטרים בלונג איילנד, קהילה של הרבה ישראלים שם, בפייב טאונס, אז ארגן את זה בחור אחד בשם תומר, בחור מאוד נחמד ישראלי. הוא ארגן את השיעור, הוא ארגן את האנשים, הוא עשה פלייר, מסר נפש, השיעור, ובאו באמת הרבה אנשים, היה מצוין. בסוף השיעור נשארתי שם כהרגלי לפחות שעה ופלוס לדבר שם עם אנשים, חילקנו דיסקים, הכל היה מצוין. לקראת הסוף הוא אומר לי, תגיד, כבוד הרב, אתה תסכים לבוא לשבתון? אמרתי לו, כן, למה לא? איפה? הוא אומר, פה בבית הכנסת, נעשה סעודה, נביא את כל הקהילה, יש פה הרבה אנשים שלא באו היום, משפחות וזה, נסדר לך איזה דירה פה, אתה תהיה אצל הרב, הכל בסדר. אמרתי, בסדר, תגידו, בוא מתי? אמרתי להם, ינואר. אני חוזר מהארץ סוף דצמבר, אמצע ינואר, סוף ינואר, באותו זמן בערך אני אוכל. אומר לי, בסדר, תכניס את הטלפון, את השם שלי, את הטלפון שלי אצלך, ונהיה בקשר. אז אני רושם את השם שלו, ועשה את הטלפון שלו, ושכחתי מזה. טיים, אני רואה כל לילה רעת, שתי הרצאות פה, שתי הרצאות שם, אנשים, כאב ראש, 500 אימיילים ביום. נשכח מני העניין. אתמול, יש איזה רב אחד בארץ, שהוא מומחה לחינוך ילדים, ולשלום בית, והוא גם, היום גם התברר לי שהוא דובר אנגלית רעותה. ישראלי. שהוא אומר לי, תראה, אני מאוד מאוד משתוקק לעשות איתך באמריקה איזה אירוע משותף. שבתון, או לפחות איזה דרשה, וכו'. האם אתה תוכל לארח אותי באחד השבתונים שלך, ואנחנו נעשה כאילו מין כזה שבתון? אני ככה ואני ככה, ואתה תראה, אני מדבר פה ואני מדבר שם. קיצור, רואים עליו שהוא אדם משכמו ומעלה. אמרתי לו, תראה, העונג הוא כולו שלי. אני אחשוב על מקום ואני אודיע לך. עכשיו אני חושב בראש שלי, שם זה מקום אידיאלי. אני והוא נלך לשם, נעשה שם שבתון. אבל שכחתי את השם של הישראלי הזה. אני עכשיו יושב עם הטלפון ואני אומר, איך היה השם שלו? איציק, לא, משה, לא, אבנר, 50 שמות, אני מריץ בראש, לא מצליח לזכר בשם שלו. אז איך אני עכשיו אמצא? אני לא יודע, עכשיו גם אני לא אזכור את השם שלו, אני בחיים לא אוכל להתקשר אליו. אני יושב ככה ואוכל את הלב, חבל שלא כתבתי ואלי סטרים, חבל שלא כתבתי משהו שייתן לי איזה סימן למצוא את זה בטלפון. פתאום אני מקבל הודעה מהארץ. שלום כבוד הרב, תראו מה זה, על הדקה, לא עברה דקה, רבותיי, דקה לא עברה. אני מקבל הודעה מהארץ, תשמעו טוב מה אני מספר לכם. שלום כבוד הרב, אני כך וכך, יש את זה אחד שפעם בכמה זמן שולח לי אימיילים וזה. חבר שלי, שגדלנו ביחד, חילוני גמור, לא ראיתי אותו כמה שנים, הגיע עכשיו לארץ חרדי לגמרי. שאלתי אותו, איך חזרת בתשובה? אומר לי, הרב מזרחי, דיסקים וזה, חזרתי בתשובה. לא ייתכן, הבן אדם הזה היה כל כך רחוק מהדעת, חזר בתשובה, כל הכבוד. ובסוף הוא כותב, ודרך אגב, אני אומר לכם שמות, לכו תבדקו. ודרך אגב, הוא בן דוד של תומר סוויסה מלונג איילנד, זה שעשית אצלהם שיעור לפני חודש. התחלתי לראות בידיים. תהיה ריבונו של עולם, איזה ענק אתה. על המקום כתבתי לרב ההוא מארץ, מוצאתי את הטלפון של תומר סוויסה, הוא מוקלט, הוא ישמע את זה, את הדרשה הזאת מחר, הוא ישמע את זה. הוא אומר לכם דברים, אני לא יכול לשקר מול מצלמן, שאני ממש ככה היה, תוך דקה. וכתבתי לו, תראה מה זה השגחה. אני בדיוק יושב וחושב איך קראו לישראלי הזה שירגן לי את השיעור.
והוא כותב לי, הכל בהשגחה, וככה נגמר השיחה. בקיצור, נתתי לרב ההוא את הטלפון של תומר סוויסה, מיד יצר איתו קשר, שמח מאוד, איזה יופי, איך אומרים, buy one, get two, one free. לא רק הרב מזרחי, גם הרב ההוא מהארץ, הכל מצוין. מתוכנן לסוף ינואר, תראו מה זה השגחה. יש עוד אנשים, יש מה כנש ברחו, מה זה, אתה מאמין, אתה לא מאמין, אני אתאיסט. זה נהיה דת חדשה היום, להיות אתאיסט. שומעים? זה המציאות של העולם. אז מה עכשיו, למה יעקב בא אומר לו, אני נשארתי חרדי? לכאורה, כשאתה בא לאיזה ארס, אתה צריך כאילו, איך אומרים, להיכנס בחבר'ה, להראות, הנה, אני אחד מכם. אתה לא בא לו עכשיו בתור איזה רם בישיבה, אני יודע מה, נותן להם עכשיו מוסר לעבריינים בשכונה. אלא מה הוא אומר לו? אומר לו, תדע, אני, למרות כל מה שעברתי, חייתי בבית של נוחל 20 שנה, רימה אותי והכל, נשארתי חרדי 100%. אתה לא תוכל עליי. זוכר את הברכה של אבא? אתה רק יכול עליי כשאני ארד מהדרך. אז אני אהיה בידיים שלך. אתה תתחיל איתי, אתה תחוסל. הבנתם? זה הכל של לעשות פה. אחרת מה אתה בא אומר לו כזה דבר? תבוא, תגיד לו, בוא נע, אני די, ירד לי מהדת. זה לא מה שהיה פעם. הבנתי שיש עוד דברים בחיים. אני כבר בקושי שומר שבת, אני אוכל מה שבא לי, אני זה, אני זה, אני זה. ככה אסב יתרקח. יופי, וולקאם. יאללה, בוא תצטרף איתי לביזנס. נכניס אותך לביזנס, לעגלות. אבל זה מה שקרה פה. הבנתם? יהי רצון בעזרת השם, שתמיד יתקיים בנו הכל כל יעקב, אבל כל אמיתי של תורה בביתנו, לא תמוש תורה מפינו, מזרנו, מזרע זרנו, עד עולם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.